כל ברמה נשמע נהי בכי תמורים, רחל מבכה על בניה. צריך לשאול, למה רחל מבכה על בניה? מי זה בניה? כל ה-12 שבטים. הרי הבנים של רחל אימנו זה רק שתיים, יוסף ובנימין. למה לא לאה, שהיא יותר ילדים היו לה, למה היא לא בוכה על הבנים שלה? ולמה רק רחל שהיה לה שתי בנים בוכה על כל כלל עם ישראל? אלא אולי אפשר לפרש ולומר כך, צריך להקשות למה רחל אימנו נתנה לאחותה ללאה להתחתן עם יעקב. מדוע היא עשתה את זה? כתוב בספרים הקדושים שרחל אימנו ראתה ברוח הקודש שמלך המשיח יהודה עתיד לצאת מלאה. והיא ידעה שאם יעקב לא יתחתן עם לאה, אז הדבר הזה יתגלגל ויקח עוד זמן עד שמלך המשיח יוולד לעולם. לכן מעשתה רחל אימנו, הקריבה מעצמה בשביל הכלל, הקריבה מעצמה, נתנה את בעלה לאחותה, בשביל שמלך המשיח יזדרז והאור שלו יצא לעולם. לכן יש לה כוח גם על לאה וגם על מלך המשיח, ורק היא שהקריבה מעצמה ונתנה את שלה בשביל מלך המשיח, לה יש כוח. ולה יש זכות להתפלל ולבקש מהקדוש ברוך הוא שהגאולה תחזור והגאולה תבוא. למה? כי נתנה מעצמה בשביל הגאולה. נתנה מעצמה בשביל הגאולה, היא יכולה לבקש ולהתפלל שהגאולה תבוא מהר. היא רצון שנזכה לגאולה שלמה בקרוב. כל ברמה נשאר.